בוא לא נרחיב. למה? בוא נרחיב, בוא נרחיב. תן לנו איזה 2-3 טיפים לספר שרוצה להתקדם הלאה ולהתחיל ללמד. זה להיות איש עסקים בפער מוחלט מאשר ספר או מורה. אני שם לו טיימר, אני לא אחליט. השם של הבחורה הכי יפה שסיפרת. זה חלק מהעבודה, אני צועק את זה למצלמה, זה חלק מהעבודה. מאסטר בר, אם אתה שומע את זה, תדע, אני פחות מעריך את הדרך שלך. ואני חושב שאתה עושה עבודה נפלאה בשיעור. אני לא מעריך אותך בתור ירין דרורי ברמה המקצועית בכלל. ברוכים הבאים לפסיפיק פודקאסט. חברים, אנחנו פה, יש לנו אורח מיוחד. שלום, ירין דרורי. אהלן, אהלן. Man who need no introduction. אם אמרתי את זה נכון, תופס? אולי כדאי שתגיד את זה בעברית לחבר'ה שלנו פה שלא יודעים. יש לנו פה בחור שאנחנו לא צריכים להציג. ירין דרורי, אמן התספורות שלנו. מה איתך, אחי? אני בסדר, אני דווקא הייתי שמח להציג. כי אולי יש פה חבר'ה שחלק מכירים, הייתי מציג. לא ב100% מכירים. כמובן, כמובן. אנחנו תן לנו לא היינו כמה מציגים. מילים, בכל זאת, מי אתה ירין דרורי? ירין דרורי, כמו שאתם יודעים. היום הבעלים של דה וינצ'י, מספרה ואקדמיה לספרות גברים. היום אני בן 27. מגיל 13 אני במקצוע הזה בעולם הספרות. מגיל 13 ועד עצם היום הזה אני מספר. במהלך הדרך, בוא נגיד את זה ככה, התחלתי מכיסא כתר בגינה בגיל 13, וכשחרבנתי לאבא שלי על הראש ועל חברים, וזה לאט לאט גדל והתפתח, עד שזה הגיע לרמה שבגיל 18-17 לפני הגיוס אני כבר עושה משכורות של בין 15 ל-20 אלף שקל בחודש, ו-18 כבר היה לי את העסק, כבר היה לי מאגר לקוחות, הייתי בדילמה משמעותית בחיים, האם אני מתגייס או ממשיך בעסק. לי היה מאוד ברור מה אני רוצה לעשות, התגייסתי להיות לוחם בגולני, חשבתי שסגרתי את העסק, אבל בפועל גיליתי שכולם צריכים תספורת במיוחד בצבא, אז מצאתי את עצמי גם בצבא מספר אנשים, אחרי זה הייתי בצלפים, קורס מפקדים, כמובן מספר כל הזמן, בסיום השירות הגעתי להכשרות, סיימתי בכבוד, ומהרגע שהשתחררתי, עד עצם היום הזה, מה שאני עושה זה לספר וללמד איך לספר. שלמעשה ב3-4 שנים האחרונות עברו אצלנו באקדמיה באזור ה-500, 600, 700 תלמידים. אנחנו מחשיבים גם השתלמויות גדולות, כמה אלפים במצטבר. והפוקוס העיקרי שלנו כרגע זה ללמד, להכשיר, קצה לקצה, גם אם זה חבר'ה שמתחילים לגמרי, שמעולם לא נגעו במכונה אף פעם, וגם אם זה חבר'ה שמתקדמים, שכבר יש להם מספרות, חלקם גם יש להם אקדמיות, ואת כל מה שבין לבין. ומה אם לבוא להסתפר אצלך? היום כרגע אני לא מספר. כשאני פותח תורים זה תלוי, אתה יודע, תלוי בזמן. אם פתאום נפתח לי איזה חלון, אז אני נותן התראה קצרה יחסית למי שרוצה להגיע. והיית רוצה לספר? בטח, בטח. אתה יודע, היום אני נמצא בנקודה אחרת. היום יש צוות של 7 עובדים במספרה, יש המון תלמידים, וזו אחריות גדולה לכתפיים, אז פוקוס שלי כרגע הולך לדברים האלה. אז פחות ללספר. תהיו עם יד על הדופק. אמת. הייתי רוצה לשאול אותך, איך אתה מגדיר את עצמך במילה אחת? איש מכירות, ספר, מורה, איש שיווק? מה המילה שהכי מגדירה את ירין דרורי? בן אדם, קודם כל. היידה. ואתה יודע שזה מצחיק, כי כל פעם שואלים אותי מה אתה עושה, אני אומר ספר. אני חושב שהרבה אנשים מנסים כל הזמן ללכת לאיזה טייטל. זה לא מעניין, אותי לפחות. לא מעניין אותי לא הטייטל, ולא מעניין אותי יש לך מספרה בקומה 16, יש לך שם עובדים, יש לך פה, יש לך... לא מעניין אותי, מה אתה? אני ספר, אני בן אדם פשוט. זה הגדרה בדיוק לבן אדם ענב. יצא לנו לדבר על זה בעבר, וכל פעם מחדש אתה מפתיע אותי. עם כמה שאתה מצליח, עם כמה שאתה עושה חיל בענף בישראל, ותכף נדבר על העולם, אתה בן אדם ענב. כל פעם שאני נפגש איתך מחדש, אני יותר משמח לשבת איתך, לשתות את הוויסקי שאנחנו אוהבים, ולדבר על החיים, על העסקים, ועל דברים מעניינים שאנחנו הולכים לעשות. כי קודם כל, הדבר הכי חשוב בחיים האלה זה להיות בן אדם. ואתה אחד כזה. מעריך. רצינו לפתוח בכמה טיפים? יאללה, בואו נעבור לכמה... בואו נציג גם את עצמנו. אני עומרי אושייר, זה אחי יונתן אושייר. אנחנו מחברת אושי הר.
בעצם חברת ציוד למספרות. מותג הדגל, מותג הבית שלנו בעצם זה פסיפיק, שהשתדלנו לפתח אותו, השתדלנו לפתח את מותג פסיפיק ביחד עם צוות פרזנטורים מהמקצועיים ביותר בארץ. כמו שכולם יודעים, ירין הוא בין המובילים שלנו. יש לך משהו להוסיף? לא. אנחנו יושבים בירושלים. בואו נעבור לטיפים. רגע, לפני הטיפים, תביא לו את המתנה שהכנת לו פה. יש לי מתנה לתת לך. מתנה בשבילי? מתנה בשבילך. תמיד... וגם אנחנו צריכים לעשות לך, אם כבר הבאנו את הוויסקי, אז אנחנו בשוונג. קודם כל המתנה, אני חזרתי עכשיו מאיטליה. וואו, מה זה 15? אני וירין אוהבים לשתות וויסקי אירי, דווקא. אייריש. ובושמילס זה אחלה וויסקי, זה בשבילך. תודה רבה. 15 שנה בושמילס. איזה כיף. איזה כיף. עם בקבוק נוסף אירי. בקבוק... לא, זה מתנה, זה אתה תשמור לעצמך. אתה יודע לפנק. זה אנחנו אצלך נשתה. תן לי את זה, אני אדאג לזה. זה רוני יהיה מבסוט, אחי. תהיו אתם על הטיפים. חבל לך על הזמן. תודה רבה, מעריך את זה. באמת, תודה רבה על המחשבה. איך יכולתי לנסוע לחו"ל ולחשוב על ירין. טוב ירין, אני רוצה שנמשיך עם הטיפים. יאללה. אני רוצה שתיתן לי 3 טיפים לספר המתחיל. הטיפ הראשון, תאהב את הקושי. תחפש אותו. אני מאמין שיש פה חבר'ה שהם בתחילת הדרך שמאזינים פה לפודקאסט. העצה נאמבר 1 שאני יכול לתת זה, תחפש את הקושי. תאהב אותו, תחבק אותו. איפה שהוא נמצא, תהיה גם. איפה שלא הולך, שם אתה רוצה להיות. למה? כי משם הגדילה האמיתית קורית. אתה יודע, לא מזמן הבנתי את זה. נפל לי איזה אסימון. היה לי תלמיד שהוא חרבן ללקוח שלו על הראש, באמת גמר לו את התספורת. וזה לא מישהו מתחיל. הוא כבר עשה תספורות בחיים שלו, הוא כבר סיפר. ואחרי כמה מאות תספורות הייתה לו זה אחת שהייתה נפילה מטורפת. כאילו, חור בראש. וראיתי אותו, איך הוא התמודד עם זה, היה לו עוד שנייה התקף פאניקה. ברמה הזאת. כי בחיים זה לא קרה לו, מצב שהוא חרבן ככה לבן אדם את הראש. ואני ראיתי את הסיטואציה הזאת והייתי קר רוח מאוד מהצד. כי ידעת בעצם... כי הייתי באין ספור פעמים בעבר שאני חרבנתי ללקוחות את הראש. במקרי קיצון גם. אני לא מדבר איתך רק על פאקים בתספורות, אני מדבר איתך גם על פאקים בכימיה וצביעות ראש, שזה הכי גרוע, זה שיער נושר, זה כוויות בקרקפת, זה דברים שאתה לא רוצה להיכנס אליהם, שלפוחיות, כוויות, אני אומר לך, הייתי בעברי, כשהייתי עוד בתחילת הדרך, ופתאום אני רואה את הסיטואציה הזאת, אז אני קר רוח, כי כבר עברתי דברים הרבה יותר קשים. וכשהוא נתקל בה, הוא נכנס עוד שנייה להתקף פאניקה. וכשאני ראיתי את זה מהצד, הייתי מאוד רגוע מהסיבה הפשוטה שכבר לקחתי על הכתפיים אתגרים וקשיים הרבה יותר גדולים. ובאותו רגע, כשראיתי את זה מהצד, הייתי מאוד מבסוט בשבילו, אפילו שעוד שנייה הוא נחנק. והייתי מבסוט כי ידעתי, בין אם הוא מבין את זה באותה שנייה ובין אם לא, כמה הסיטואציה הזאת הולכת לפתח ולהגדיל אותו. גם אם הוא לא מבין את זה. זה הטיפ הראשון, קושי. תחבק אותו, תאהב אותו. הטיפ השני, סבלנות. וואלה, אני לא יכול להסביר לך את כמות החבר'ה והתלמידים שעברו לי בידיים, שהם כבר רוצים את התוצאה כאן ועכשיו הם מיד. ואז הם רואים כל מיני ילדי פלא כאלה, כמו נאורה הקוסם, או כל מיני כאלה ואחרים, שעושים תספורות אחרי 3 שנים שהם בתחום, כאילו אלוהים נגע להם ביד. והם חצי שנה והם רואים את זה, הם אומרים, מה הבעיה? זה קל. תוך שנייה אני מגיע לרמה מטורפת של דירוגים, של פנסים, של גזירות, מה הבעיה? ואז הם מגלים מהר מאוד שזה לא כזה קל כמו שזה נראה. אבל אין להם סבלנות, כי הם רוצים את התוצאה כאן ועכשיו. הם לא מבינים שאפילו שיש חבר'ה שהם 2 בתחום, 3 שנים בתחום, בתוך 2-3 האלה הם חוו כל כך הרבה, הם עשו כל כך הרבה, שזה מה שעזר להם להגיע לתוצאות בזמן או פרק זמן יחסית קצר. ושים לב שכשאני מדבר על 2-3, אני מדבר על פרק זמן קצר. בשביל הרבה אנשים 2-3 זה מלא זמן, מה יש לך? אני אומר לא. 2-3 זה מעט זמן. חצי שנה זה כלום. זה טיפת מים בתוך אוקיינוס. אז טיפ השני, סבלנות. כדי להיות טוב
במיוחד בכל מה שקשור ביכולות מוטוריות עם הידיים, שזה תנועות שהגוף צריך ללמוד, זה דורש סבלנות וזמן. אי אפשר לעקוף את זה. הדרך היחידה לזרז את זה, זה לעשות פשוט יותר פעולות. זה הכל. יפה מאוד. יפה מאוד. טיפ שלישי? טיפ שלישי. שלך אומר, אני הולך לתת לכם פה טיפ, שכדאי שתפתחו מחברת ותרשמו. טיפ שלישי, כבר מהרגע הראשון תבנו הרגלים טובים ונכונים. דרך הכשרות, ידע ולקיחת מידע מאנשים שאנחנו מעריכים, אוהבים את הסגנון שלהם, גם בעבודה וגם בדרך, ויכולים ללמוד מהם כבר ברגעים הראשונים במקצוע, או כמה שקרוב לזה יותר עדיף, הרגלים נכונים. כי כשאני התחלתי, ועוד חלק מהחבר'ה הכי גדולים בענף הזה, שמי כמוך יודע שאנחנו כבר מחוברים אישית, כל האליטות של הענף הזה, הם כולם התחילו באותה דרך, כי כולם כבר למעלה מעשור בתחום הזה, לפחות רובם, הם כולם התחילו באותה דרך, שזה לתפוס מכונה, לתפוס מספריים ולהתחיל. אבל הדרך שלהם לקחה עשור ומעלה כדי להגיע לרמה הזאת, בגלל שלא היה להם מישהו שיכווין אותם. לא היה להם בן אדם שיראה להם את הדרך הנכונה. ואז מה שקרה זה שבמשך שנים רבות בתחילת הדרך הם בנו הרגלים לא נכונים. ואז קרה דבר מעניין. כשהם רצו להתפתח, הם הבינו שהדבר שהכי מגביל אותם זה חלק מהדברים שהם כבר התרגלו לעשות. אז מה שהם היו צריכים, ואני כלול בזה, זה לשבור הרגלים ישנים ולבנות הרגלים חדשים. ולהרוס הרגלים ישנים ורק אז לבנות הרגלים חדשים, זה יותר קשה מלבנות מהרגע הראשון הרגלים נכונים. אז הטיפ השלישי זה, כבר בתחילת הדרך, כמה שיותר מוקדם, לנסות לבנות ולהצליח, לא רק לנסות, הרגלים נכונים דרך רכישת ידע מאנשים שאנחנו מעריכים, מאנשים שעברו את הדרך שאנחנו רוצים לעבור, ומאנשים שבאמת אפשר ללמוד מהם, ולא רק במקצועי. כי אז, כל שאר היכולות הן כבר בנויות על יסודות חזקים, שמישהו כבר אמר וראה ובנה עליהם בעבר יסודות חזקים, ואומר, אלה יסודות חזקים. על זה אתה יכול להישען קדימה. זה הטיפ השלישי. יפה מאוד. אז אני מסכם. הטיפ הראשון בעצם היה, תחפשו את הקושי. הקושי בסופו של דבר יחשל אתכם ויעביר אתכם מסע מסוים וילמד אתכם. הטיפ השני, סבלנות. לא ביום אחד בנו את רומא. והטיפ השלישי, הרגלים נכונים. תרגילו את עצמכם להרגלים נכונים מההתחלה. 3 טיפים שמאוד אהבתי. מעניינים מאוד. אני אומר בוא נעשה לחיים רגע, לפני לחיים, שאנחנו חייב ממשיכים. לחיים, חייב. כן. הופה. לחיים. לחיי דברים גדולים. אחרי דברים גדולים. לחיים. וואו. הוא באמת מה? טוב. אחי, לא מרגישים אותו. כמו כלום. באמת טוב. זה מיץ. וזה לא הבוש מ-15. כמה אחוז אלכוהול יש בזה? וואו. בוא נבדוק. 12, רגע, גם יש 12 שם מכובד. לא, מה? אחי, זה כמו לשתות מיץ. אני יכול לשתות את זה כאילו זה? ככה הם מסננים אותו טוב טוב. לא, הוא 12 שנים. 40%. 12 שנים, 40%. כן. המליץ לי המוכר על האירי הזה, אמרתי בוא ננסה. בוא נעבור לעוד 3 טיפים. לא חייב 3. לא חייב מספר 3. טיפים. מספר טיפים, 2-3 טיפים שאתה חושב שספר שכבר נמצא אחרי שלב הלמידה, בעצם אחרי שהוא כבר פתח מספרה, או שהוא כמעט, בוא נגיד, מלא ביומן, והוא רוצה לפתוח אקדמיה. וואה. תן לנו איזה 2-3 טיפים לספר המתקדם, שרוצה להתקדם הלאה ולהתחיל ללמד. השלב שבו אנחנו כבר מתקדמים לשלב של אקדמיה, זה השלב שבו אנחנו מתעסקים בתחום שהוא אחר לגמרי מלספר. לדעת ללמד זאת יכולת בפני עצמה. והרבה ספרים טובים לפעמים מבלבלים בין זה שהם טובים לבין זה שהם יהיו טובים בללמד. להיות טוב במקצועי
ולספר, ולהיות טוב בללמד, אלה שני יכולות שונות לגמרי. ואם אני רוצה להבין איך לגרום למוצר הזה, שנקרא קורס ספרות, להיות טוב, הפוקוס שלי לא צריך להיות בלספר טוב. הוא צריך להיות בללמד טוב. יותר מלספר טוב. אני אטען שספר ממוצע שיודע ללמד מעולה, יביא את התלמידים שלו להרבה יותר תוצאות מספר מצוין, שהיכולות שלו ללמד הן גרועות. ובגלל זה אני אומר, כשאנחנו נכנסים לעולם הזה של ללמד, של אקדמיה, הדבר הראשון שאני צריך לשים עליו פוקוס זה איך אני מלמד את התלמידים. כשבדגש ענק הזרקור הוא לא עליי. אני לא בא להראות לתלמיד כמה טוב אני, זה לא מעניין. הדבר היחידי שמעניין אותי זה שהזרקור יהיה עליו. איך אני עוזר לך להגשים את החלומות והמטרות שלך. זה הפוקוס מבחינת, או הטיפ מספר 1 אם תקראו לו ככה. אבל יש לי עוד הרבה. הדבר השני זה להיות איש עסקים בפער מוחלט מאשר ספר או מורה. כי כדי שהאקדמיה תצליח היא דורשת הרבה תתי יכולות. אז הרבה פעמים אנחנו חושבים, מה הבעיה? לפתוח אקדמיה זה שתי יכולות, זה לדעת לספר ולדעת ללמד. טעות. להיות בעל אקדמיה זה לדעת לספר, לדעת ללמד, לדעת לשווק, לדעת לתפעל, וכשאני אומר לתפעל זה לתפעל את כל המאחורי הקלעים, לעקוב אחרי רשימות, לעבוד עם אקסלים, לעבוד עם ספקים והזמנות, כי אם עכשיו נפתח מחזור של 8 תלמידים וכל 8 תלמידים צריכים ציוד, אני צריך לוודא שאני מתקשר אליכם בזמן כדי שכל הציוד שלהם יגיע לשיעור, וזה צריך להיות במקביל לעוד 2 מחזורים שנפתחים, אז זה צריך להיות מסודר בראש ומסודר על הדף, אז זה לתפעל ולדעת למכור. אני אטען שיש עוד כמה דברים בדרך. אבל זה העיקר. האמת. זה להיות איש עסקים הרבה מעבר ללהיות ספר או מורה. אני מדלג וראיתי עכשיו, אנחנו אחרי פורים, שלקראת פורים עשית כמה ציורי ראש מאוד מאוד מעניינים. ראיתי שהבחור שלך גם נתן לך שם איזה ניואנס, אמר לך, מה? זה הגזמת? ואז התחלת להגזים והתחלת להעיף ציורי ראש, אחד אחרי השני. דבר על זה קצת, ספר לנו. אז מי שלא יודע, אני לא עובד לבד. יש מאחוריי מערך שלם של אנשים. יש מאחוריי איש מחירות, איש שיווק, יש צוות של מורים. אני לא עובד לבד. ואחד מהפעמים הייתי בהדגמה של השתלמות לפורים. בא אליי רון, שהוא הסמנכ"ל בחברה, והוא מגיע אליי והוא מסתכל על העבודה שאני עושה. ודחפתי למודליסט פנסים על כל הצדדים של הראש. פה עשיתי לו תלת מימד, במאחורה דפקתי לו גיאומטרי, בצד שני דפקתי לו משושים. ואז הוא מסתכל ואומר, זהו, זה כל מה שעשית לו. באותה שנייה אני מסתכל עליו במבט של רצח בעיניים, אני מסתכל עליו ואני אומר לו, בעיניים אני אומר לו, מה זהו? כל הראש לא פנסים, זה זהו? והוא מסתכל עליי במבט של, אתה יכלת יותר. ואז אני מסתכל עליו במבט של, יכלתי יותר, באותה שנייה קיבלתי החלטה. אני עושה משהו יותר מוגזם. כל הלמעלה שלו עדיין היה בלי עבודה, ותכננתי להשאיר את הלמעלה עם קצת שיער. אמרתי, שם לא הולך להישאר קצת שיער. אמרתי לו, תקשיב, אתה זורם? הוא אומר לי, כן, אתה יודע שאני זורם איתך. אמרתי לו, יופי. אני עושה לך גולגולת על כל הלמעלה של הראש. מסתכל עליי, הוא אומר לי, אתה בטוח? אני אומר לו, אני בטוח. אנחנו הולכים לעשות לך גולגולת על הלמעלה של הראש. אני לא סופג מירון ביקורת של לא מספיק הגזמת. לא מספיק הגזמתי? אין בעיה, חכה, בוא נראה. 1:40, זה מה שזה לקח. זה הכל, 1:40. 1:40, זה קצת. זה קצת. זה קצת. ביחס לעבודה הזאת זה קצת. מי שאי פעם ניסה לעשות ציורי ראש, יודע שלעבודה כזאת 1:40 זה קצת. אבל עבדתי מהר. ויותר מזה, אמא שלו חיכתה לו בבית. אני לא חושב שידעה שהוא הולך לחזור עם גולגולת. הפתיע אותה. הוא הפתיע אותה. גם אתה הפתעת אותו. אני גם הפתעתי את עצמי, ובטוח שהפתעתי את רון. זה הכי חשוב. כן, תוך כדי שאני אעשה את העבודה הזאת, הייתה כל הזמן שאלה אחת. כל הזמן שאלה אחת ששאלו אותי.
אמרו לי, מה זה, איך המכונה חותכת ככה? מה זה, אני גם יש לי מכונות, אבל זה לא גוזר ככה. מה זה המכונה הזו שאתה עושה? אני גם יש לי את המכונה הזאת, אבל זה לא... ואז הם מסתכלים על הראש של המכונה, הם רואים איזה סימן כחול כזה. אומרים, מה זה? למה הראש כחול? מה זה? זו מכונה הזאת מטורפת, והם רואים אותי עושה איתה פנסים, דופק איתה ציורים, בפס אחד, ברצף, דוחף פנס על כל הראש. שזה יכולת שמכונות אחרות לא יודעות לעשות. אם מישהו עבד פה עם מכונת פיניש לא טובה בעבר, הוא יודע בדיוק על מה אני מדבר, לא כל המכונות נבראו אותו דבר. לצערנו, הלוואי שכל המכונות היו חדות בעולם. יש מכונות שהן לא טובות לפנסים וציורי ראש. אבל המכונה הזאת הספציפית שאני עבדתי איתה, היא קצת טובה לציור, בקטנה טובה לציורי ראש, ככה ממש טיפה. קצת, ממש טיפה. וכשאני אומר ממש טיפה, אני מתכוון ממש הרבה. והיא עזרה לי לעשות את התוצאה הזאת בשעה ו40. כי זה רק להניח את המכונה ולזרום עם היד. וכל השיער נושר, ומי שראה את המודליסט הזה יודע שיש לו שיער צפוף, כהה, דחוס, שלא כל מכונה יכולה להתמודד איתה. יש לנו אותה פה. כן? עכשיו, מה היופי? מה הקטע? הם כולם אמרו לי, אני רוצה גם אחת כזאת. אני אומר להם, אתם יכולים לקבל אותה, אבל את הראש שלה, אתם לא יכולים לקבל. והם התלהבו מהראש הכחול, כי הם לא ראו עדיין מכונה עם להבים כחולים. אמרו לי, למה לא? אמרתי להם, חכו בסבלנות. הראש הכחול עדיין לא יצא. רוצה שאני אראה למי שצופה פה רגע איך הראש הכחול הזה נראה? תראה להם. כן, כן. זה נראה לי מה שמצלמת אותי, אני לא יודע אם רואים את זה משם. זאת המכונה עם הלהב קרמי כחול, שזה הראש הכי טוב שעבדתי איתו בחיים, ועבדתי עם כל סוגי המכונות, ואני נשבע שאני לא מגזים, בין אם זה עוד התקופה של הוול עם החוט. יש פה ספרים שלא מכירים את המכונה הזאת אפילו, הם לא יודעים מה זה מכונה עם חוט. אז מהמכונה של הדיטיילר עם החוט, ועד לאנדיס סלימליין, המכונה הכסופה הקטנה, שאני בטוח שגם את זה חלק גדול מהצופים לא מכיר, ומי שמכיר כל הכבוד, סימן שיש לו ותק, ויודע בדיוק על איזה מכונה, עד ה-GTX, גם זאתי שיש לה כבל, וגם זאתי שאין לה כבל, וגם את ה-GTX אני מתערב שיש פה הרבה חבר'ה שלא מכירים בכלל. אז צא לי לעבוד עם כל סוגי המכונות כמעט בשוק, שכדאי לעבוד איתם לפחות. וזאתי משמידה כל מכונה שעבדתי איתה, אי פעם, בפער, גם מהחדשות, גם מהסטיילקראפט, גם מהסייבר, בפער מוחלט. כיף לשמוע. אז בואו ניתן לצופים בעצם הסבר. הראש הכחול זה בעצם להב בלו קרמי, זה פיתוח שאנחנו עובדים עליו ביחד עם ירין, כי ירין יודע לעשות ציורי ראש, וירין יודע מה זה מכונה טובה, והיא בקרוב תצא. אז זה הבלו קרמי. הבלו קרמי בעצם יושבת על המכונה מסדרת רויאל פלוס של פסיפיק, דגם R2. רגע, אני חייב לשאול עוד שאלות, כי אני סקרן. יאללה. מה עשיתם בשונה? למה היא כזאת טובה? כי אני אגיד לכם את האמת, הוצאתם שתי מכונות פיניש. הבלו קרמי מבחינת גזירה, מבחינתי זה עולם אחר. איך זה הגיוני שהלהב הזה ספציפית בפער כזה גדול יותר טוב? לפינישים וציורי ראש. בעצם הבלו קרמי זה פיתוח מיוחד לקנטים ופנסים. זה פיתוח מיוחד שעבדנו עליו תקופה ארוכה, וזה האב טיפוס בעצם, נתנו לך לבדוק, והנה הביקורת שלך בעצם. זה העניין. אבל העניין הוא לא רק בלהב, העניין הוא גם במנוע, בסוללה ובשאר החומרים, שאר החומרים ממה שמיוצר המכונה. אבל אני חייב לשאול רגע שאלה. אני יצא לי לעבוד עם להבים קרמיים בעבר, באמת. יצא לי לעבוד עם הרבה סוגים של להבים, כמו שאתם כבר יודעים. והלהבים הקרמיים בדרך כלל, אמיתי אני אומר, הם לא חדים בכלל, והדבר האחרון שהייתי נותן להם לעשות זה פינישים ופנסים. איך זה הגיוני, שזה להב קרמי, והוא גוזר ככה? כי כל הלהבים הקרמיים שעבדתי איתם בעבר? פה נכנס הטכנולוגיה, בעצם שנקראת בלו קרמי. הבלו קרמי זה טכנולוגיה מתקדמת יותר, בחיתוך לייזר, שמייצרים את הסכין עצמו, את הלהב עצמו, לא את הפלטה האחורית, את הסכין הקדמי, בחיתוך מדויק, כדי שהוא יהיה חד בצורה פנומנלית. שים לב, תוך כדי שמירה על רכות האור. כי כמו שאתה בטח יודע, כי אתה עובד עם המכונה הזו תקופה, היא לא פוצעת. כמה שהיא חדה היא לא פוצעת, כי רוב המכונות החדות ביותר בשוק
לא הן נעימות פוצעות, בכלל. הן לא נעימות, הן כואבות, באזורי הצוואר, באזורי הפאה. הטכנולוגיה החדישה הזאת זה בעצם שילוב של להב מאוד מאוד חד, מאוד מאוד צפוף, מאוד מאוד נמוך, והגנה על האור. מערכת ההגנה על האור. ואני כן רוצה לעבור לאזור הפרטים של המכונה. המנוע עצמו זה מנוע וקטור. יש סוגי מנועים בשוק. במכונות פיניש עד היום לא היה מכונות וקטור. המנוע וקטור. המנוע וקטור הראשון שיצא היה בפנסוניק. זה המנוע וקטור הראשון, שנים היה אך ורק בפנסוניק. לאחר מכן הוציאו מנוע דור שני, והפיתוח האחרון זה היה דור שלישי. ההבדלים הם, זה מנוע דור ראשון הוא 10,000 סלד, מנוע דור שני הוא היה 11,000 סלד, שזה הרויאל הישנה, וברויאל פלוס הוספנו את הוקטור מוטור 13,500 סלד. מה ההבדלים בין המנועים? יש כמה סוגי מנועים עיקריים בשוק. המנוע העתיק יותר היה מנוע AC או DC. זה מנועים פשוטים שמסתובבים בעצם עם סלד מאוד נמוך, והם כן חזקים. קשה מאוד לעצור סכין. הם כן אוכלים שיער קשה. הפיתוח השני היה מנוע ללא פחמים. מנוע ללא פחמים זה בעצם מנוע אלקטרוני, דיגיטלי, שנקרא ברשליס. מנוע ברשליס זה מנוע יותר מהיר בהרבה, ועדיין לא ניתן לתפוס סכין. גם מאוד שמרו על הכוח. הפיתוח השלישי היה מנוע מגנטי. מנוע מגנטי העלו את הסלדים ל-10,000 סלד, אבל ברגע שהסלד היה כל כך גבוה, הוא ביטל את האפשרות של מריטת שיער קשה, חיתוך שיער קשה. וכן ניתן לתפוס סכין. ברגע שאתה לוחץ על הסכין, אתה מכיר את הפעולה הזאת בעצם, שאתה מפעיל את המכונה ותופס את הסכין. ב-10,000 סלד אתה תופס את הסכין, למרות שבמנועים קודמים לא היה אפשרי לתפוס סכין. והפיתוח האחרון היה מנוע וקטור. מנוע וקטור שהוא 10,000 סלד ומעלה, שלא ניתן לעצור סכין. זה מנוע מאוד מאוד מהיר, מאוד מאוד עוצמתי, שהפיתוח שלו שינה את השוק באופן משמעותי, וככל שהוא מתקדם ומתקדם, הוא נהיה עוד יותר גדול, יותר חזק, ויותר נוח ומהיר לעבודה. אתה יכול להעיד בעצמך. חד משמעית. יש לי שאלה אליך. דבר אליי. אנחנו בחצי אני שעה. אקח עוד איזה כן. שלוק של וויסקי. יש לי שאלה כזאת. קודם כל אני רוצה שתדבר על עניין השיתוף פעולה עם הפרזנטורים. כל הסיפור הזה. מהצד שלך, מה אתה אומר על כל המהלך השיווקי הזה של לקחת את המכונה, לבנות אותה ביחד איתנו ולשים את החתימה שלך על המכונה הזאת? אני אגיד את האמת, מבחינת ההסתכלות העסקית מהצד שלכם, זה מהלך מטורף. לקחת חבר'ה שהם מובילים בשוק, בעולם הספרות גברים, ולקחת אותם כפרזנטורים ומה שנקרא חותמת על המכונה, מהלך מטורף בעיניי. איך ראית את זה מהצד שלך? כן. בצד שלי, עוד כשהגעת אליי עם ההצעה הזאת, לא הכרתי אותך לעומק. ידעתי מי אתה, אבל לא הכרתי אותך לעומק. גם לא ידעתי מה האיכות של המכונה. ואז נתת לי אותה, עבדתי איתה, אמרתי, אוקיי, יש פה מוצר קטלני, וזאת גם הסיבה היחידה שהייתי מוכן לחתום עם הפנים שלי עליה. כי אם אני כבר מוציא מוצר לשוק, זה חייב להיות משהו שהוא בסטנדרט שלי. אהבת את הרעיון? מאוד. רעיון עסקי מדהים בעיניי. הוא חיזק אותך מבחינה שיווקית? בטוח, בטוח. בטוח בדרכים עקיפות גם שאני לא יודע. פתאום אני רואה את הספר של עומר אדם עובד עם המכונה הזאת, אני רואה את עומר אדם מסתפר עם המכונה שלי, הזהב. אני רואה אנשים וספרים מכל רחבי הארץ שמצלמים את התמונה של המכונה שלי ומתייגים אותי. חבר'ה שאני לא מכיר בכלל, מכל רחבי הארץ. זה כיף. זה כיף. זו הייתה השאלה הבאה, איך הייתה הרגשה? שאנשים קונים את הפנים שלך ומתייגים אותך. אנשים שאתה לא מכיר. זה כיף. זה כיף. תשמע, אתה צריך גם להבין מאיפה באתי. בסוף הגעתי מלספר על כיסא כתר בגינה. כשהתחלתי בדרך הזאת בגיל 13, הדבר האחרון שדמיינתי לעצמי זה שיגיע היום שאנשים יקנו מכונה עם הפנים שלי ויתייגו אותי וישתפו את זה, והגיעו מכל רחבי הארץ ללמוד ממני
הדבר האחרון שחשבתי שיקרה, הדבר היחידי שעניין אותי זה להתמקד בדרך שלי ולהשתפר מיום ליום. אז פתאום כשדבר כזה קורה, במיוחד מהמקום שממנו באתי, זה מחמם את הלב, אחי, זה לא מובן מאליו. אהבתי. יש לי שאלה מעניינת. כמו שאמרת מקודם, אתה פתחת את המספרה שלך בקומה 16 בבניין. בבסר פה בתל אביב, בפתח תקווה. ורציתי לדעת, איך הגעת למהלך הזה ולמה לפתוח דווקא בקומה 16? זה הכי לא אידיאלי למספרה כביכול. ודרך אגב, זה מגדלי יוקרה בסטנדרט הכי גבוה. את התשובה שאני הולך לתת עכשיו, או יותר נכון, מהתשובה שאני הולך לתת עכשיו, ספרים בכל רמה יוכלו להפיק ערך. התשובה לשאלה היא בידול. ולמי שלא יודע מה זה בידול, זה נקודת שוני בינך לבין הסביבה. אני אטען שככל שלעסק יש יותר נקודות בידול, הוא יותר בולט בנוף. אז נקודת בידול יכולה לבוא דרך שיווק, דוגמה, ציורי ראש. היום תשאל בן אדם שמכיר אותי מה שונה או מה מיוחד בירין דרורי, מי שמכיר יגיד לך, ציורי ראש. זה מה שמשך אותי דרך אגב. ככה אני הגעתי אליך. וככל שזה יותר מבודל, ככל שזה יותר מיוחד, ככל שזה יותר קשה להשגה, זה יותר מבדל, זה יותר גורם לך לראות שונה מהנוף. אז זאת נקודת בידול אחת, נקודת בידול שנייה זה צורך העניין, המספרה בקומה 16. איזה עוד מספרה אתה מכיר בקומה 16 במדינת ישראל? אף מספרה אני לא מכיר גם בעולם. בדוביי יש מספרה באיזה קומה, לא יודע כמה. בדוביי. אחלה הקשר. בארץ אני לא מכיר, יכול להיות שהיא קיימת, ואני לא מכיר אותה, אבל אני אישית בתור ירין דרורי, לא מכיר אף מספרה שממוקמת בקומה גבוהה. וזאת מבחינתי נקודת בידול, נכון, זה עולה כסף. להקים את המקום גם עלה כסף. ולתחזק את המקום בשוטף בחודשי, גם עולה הרבה מאוד כסף, מבטיח לך. אבל השאלה שנשאלת זה לא רק כמה כסף זה עולה, אלא כמה כסף זה עוזר להכניס. ואם אני יודע שזה מבדל משמעותית את המקום, ואני יודע שזה עומד בסטנדרט שלי, ואני יודע שזה במגדלי יוקרה, ואני יודע שזה עזר לי להביא חלום של שנים לידי מציאות, מבחינתי זה שווה את זה. יכול להיות שבן אדם מהצד שיבוא ויסתכל ויגיד, תקשיב, אתה טיפש. באת, שפכת פה 500,000 שקל על מספרה. באת, שמת פה ארגזים של כסף, השקעה וזמן, ואתה ממשיך לשים פה כל חודש ארגזים על הסחירות, על הארנונה, על הדמי ניהול ובלה בלה בלה. אתה טיפש. יכול להיות שיהיה בן אדם כזה. אבל אני איתן, מה המחיר של הגשמה? כמה היית מוכן לשים על להגשים חלום? ואני איתן שככל שהחלום הזה הוא יותר גדול, ויושב לך יותר זמן בראש, המחיר שתהיה מוכן לשלם הוא יותר גבוה. ואם מבחינתי המחיר שאני הייתי צריך לשלם בתור ירין דרורי זה 500,000, ותחזוקה גבוהה בכל חודש בחודשו בשביל להגשים חלום שיש לי 6 שנים בראש, זה המחיר שאני הייתי מוכן לשלם. בשביל בן אדם אחר יכול להיות שזה באמת לא מהלך נכון. בשבילי, בתור ירין, זה המהלך הכי נכון. מה זה עשה לך מבחינת מוטיבציה? אחרי שהגשמת את החלום הזה. זה נושא מאוד עמוק. כי חלום הוא משתנה מבן אדם לבן אדם, ואני אטען שככל שהמטרה, אני לא אקרא לזה בהכרח אפילו חלום, אקרא לזה מטרה. ככל שהמטרה היא יותר גדולה, ואני אפילו אגיד, ככל שהמטרה שאני רוצה להשיג היא גדולה ממני בהרבה, היא תיקח אותי על הכתפיים שלה, ולא אני אקח אותה על הכתפיים שלי. הרבה פעמים אנשים חושבים שהם הולכים להגשים את החלום, והם צריכים לקחת את החלום הזה איתם. אני אטען שזה בדיוק להפך. החלום או המטרה הזאת היא מה שמחזיק אותך על הכתפיים. כי יש לך למה. ואז לא משנה באיזה קושי אתה נתקל. אתה יודע למה אתה עושה את הדברים שאתה עושה. אתה יודע מה המטרה שלך, היא ברורה לך מול העיניים. וגם אם זה ייקח שנים כדי להגשים אותה ולהשיג אותה, היא אשכרה סוחבת אותך על הכתפיים. לא משנה באיזה קושי אתה נתקל. יש לי פה שאלה שבעצם
מדייקת מי אתה. אתה אחד ממובילי הספרים בארץ, ואני אטען שגם בעולם, שגם לשם אתה תגיע. מתי הבנת שאתה הולך להיות הספר שיוביל? כי אתה הבנת, אני רואה את זה בעיניים שלך, שיוביל את ענף הברברינג בישראל. אתה שואל את זה, ואני אטען שאני אפילו לא ב-10% מהפוטנציאל. אתה מבחינתך מרגיש שאתה עדיין לא שם? אני אטען שאני אפילו לא ב-10% מהדרך. ואתה יודע מה? אני רוצה לעשות פה משהו מעניין. שייזכר. לפני 2.5 בערך התארחתי בפודקאסט. בפודקאסט דיברתי על חלק מהמטרות שאני הולך להשיג. אבל אף פעם לא דיברתי עליהן במפורש. לא אמרתי מה אני רוצה. אמרתי, יש לי מטרה ברורה, היא הוצבה לי לפני כמה שנים טובות. את המטרה הזאת אני הולך להשיג. מה המטרה? לא פירטתי, לא הרחבתי ולא אמרתי, אבל דיברתי עליה ברמזים. ואני נותן כרגע רמז לכמה שנים הבאות. כמה? 5, 6, 4, לא יודע. אבל הרמז שאני משאיר פה בתוך הפודקאסט הזה, שיעלה, לאוויר, כנראה שישאר כמה שנים טובות ברשת. והמסר הזה אני משאיר אותו יותר מכולם לעצמי. המסר הזה זה מפית. בתוך המפית הזאת, יכול שתצחקו. דרך אגב, אנחנו מופתעים, אנחנו לא ידענו שהמפית פה. אני בטוח. בתוך המפית הזאת, יש פורג וקיסם. יכול להיות שבן אדם שיסתכל על זה יגיד לי, תקשיב, מה שאתה גנוב לגמרי, אה? אני אגיד יכול להיות. אבל אני אטען שהמפית הזאת היא קשורה להגשמת משהו שהוא גדול ממני בהרבה. בהרבה. מפית ואני בורג משאיר את המסר וקיסם. הזה לעצמי, של העתיד. יגיע היום שאני אחזור לסרטון הזה. ואני אשמע את עצמי מדבר, ואני אראה את עצמי מציג את המפית. מה החשיבות של המפית? מי יודע? בוא נחיה ונראה. אהבתי. אהבתי מאוד. קטלני ביותר. אז כבר דיברנו על הארץ ורמזנו על העולם. אתה חושב על העולם? כן, בטח. כבר טעמתי מהעולם. חלק מהסרטונים שלי כבר הגיעו לעולם. טעים. טעים. לטעום מהעולם זה טעים, אחי. פתאום שסרטון מתפוצץ מגיע ל10 מיליון צפיות, אחי. 1,000,000 לייקים. טעים. כיף. זה לא היה 10, היה גם יותר. היה גם 18 מיליון היה צפיות. 18 מיליון צפיות. זה פי 2 בערך מאזרחי מדינת ישראל. טעים, אחי. אתה יודע איזה פרץ דופמין למוח? אתה רואה את הפלאפון שלך עוד שנייה מתפוצץ, עולה באש, מכל ההתראות. זה מטורף. אז טעים. טעים וכיף. האם יהיו עוד כאלה? כנראה שכן. אנחנו מאמינים שכן. כן, בסבלנות. אין יותר מאמינים מאיתנו. אין יותר מאמינים מאיתנו, בייחוד לי- שהחזון שלנו משתלב מאוד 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 עם העולם. משתלב מאוד בעולם. אנחנו, החזון שלנו בחברה היא העולם. זה המטרה. נראה לי כדאי שתתקדם אה, לשאלה המיוחדת. יש לי שאלה דווקא מהצד השני של המפה, בוא נגיד. אני דווקא רוצה שתדבר על רגע ששבר אותך. רגע שהרגשת שאתה מתפרק. ספר לנו על הרגע הזה. ספר את הסיפור ואיך יצאת ממנו ומה הוא עשה ממך. אני לא חושב שבאף רגע הרגשתי שאני מתפרק. אבל היו כמה נקודות בדרך. אני אספר על 2. הייתי בתחילת הדרך של האקדמיה, של ללמד. וזה היה החודש הראשון ששברתי כל שיא אפשרי מבחינתי. עשיתי בחודש אחד את 100,000 שקל הראשונים שלי בחודש. קיבלתי מספר פניות הכי גבוה שקיבלתי.
כאילו זה היה חודש של סריית שבירת שיאים, והרגשתי בשיא, בפיק. ובחודש שאחרי השתמשתי בכל האנרגיה הזאת כדי לעשות עוד. אז הפקתי עוד סרטונים. כל יום עלו 2 סרטונים ביום. כל שנייה ביום שלי הייתה ממונפת להגשמה. ואמרתי, אני הולך למנף את כל האנרגיה הזאת כדי שחודש אחריו יהיה אפילו יותר מטורף. וחודש אחרי זה שהגיע, קרה בדיוק להפך. שמתי את כמות האנרגיה הכי גבוהה, כל שנייה ביום שלי הייתה ממונפת לעשייה, גם אם הייתי אוכל הייתי עורך סרטונים, הייתי בשירותים הייתי עורך סרטונים, אם לא הייתי מספר אז הייתי עושה דברים שקשורים בהתפתחות, הייתי קם מוקדם, הייתי מתאמן, הייתי עושה הכל מהכל ובמטרה אחת כדי להתקדם ולהתפתח, והייתי מטורף, אבל בחודש הזה שהייתי בו הכי מטורף בפארק, קיבלתי הכי פחות תוצאה. ואז שאלתי את עצמי, איך זה הגיוני שכשאני נותן את 100% שלי אני מקבל חצי מהתוצאה ואפילו פחות ממה שקיבלתי בחודש שלא עשיתי את זה. וזה שולח אותך למחשבות, זה שולח אותך לתהיות, כי כשאתה קם בבוקר עם ידיעה שאתה נותן את 100%, אתה מצפה לקבל מהעולם את 100% גם, אבל זה לא מה שקיבלתי, קיבלתי רבע. קיבלת רבע ממה שחודש לפני זה, עבדת פחות קשה, וקיבלת הרבה יותר. אז שאלתי איך? וזה שולח אותך לתהיות, כי כשאתה נותן את 100% אתה לא מבין למה דברים לא מתקדמים. וזה שלח אותי לשבוע שלם ש5 בבוקר הייתי עולה להר שנמצא מעל הבית שלי בשלומי, הייתי עולה אליו וחושב. לימים הבנתי שחלק מהאנשים בעולם קוראים לזה התבודדות, לא יודע, כל אחד משהו עושה לו טוב, אני קראתי לרגע לנקות את המחשבות, להבין. וכשעליתי, עליתי כמו משה בהר סיני 7 ימים. כל בוקר ב5 בבוקר אני יושב על ההר, חושב, במשך שעתיים. מסתכל על הנוף ומסביבי אני משקיף לעצים, להרים, אני רואה את השמש זורחת, אני רואה קילומטרים קדימה, זה מקום כשאתה יושב בו, אתה מרגיש שאלוהים איתך, אתה מרגיש שאלוהים נמצא שם. וישבתי וחשבתי, מה עשיתי לא בסדר? מה אני עושה לא נכון? למה כשאני נותן את 100% אני לא מקבל את התוצאה שאני רוצה? וביום השביעי הגעתי לתשובה, אחרי 7 ימים. וביום השביעי גיליתי שחשבתי עד אותו רגע שהבנתי מה זה אמונה. כי האמנתי בדרך שלי, אז חשבתי שאני מבין אמונה. באותו יום, ביום השביעי, הבנתי שאמונה זה לא משהו שאתה יכול להבין עם השכל. אמונה זה משהו שאתה צריך להרגיש. אתה לא יכול להבין אמונה. לא משנה כמה אתה חושב שאתה חכם. אמונה זה משהו שאתה מרגיש, זה משהו שהוא גדול מהשכל הישר. זה משהו שאיפה שהוא אומר לך, תקשיב, הכל נראה בלתי אפשרי, אבל דווקא בגלל שזה נראה בלתי אפשרי והשכל הישר אומר לך לא, אמונה נכנסת ואומרת לך כן. אתה חושב שקשה? מעולה. אתה חושב שזה בלתי אפשרי? מעולה. אמונה באה ואומרת זה אפשרי. ואתה טיפש, כי אתה חושב מהשכל, ויש דברים שהם גדולים מהשכל הישר. אז זה היה נקודת שבירה, אני לא באמת אקרא לזה נקודת שבירה, אבל זה היה נקודה שקיבלתי שיעור עמוק על החיים שלי ועל הדרך. שאיפה שמרגיש שהכי קשה, דווקא שם צריך להגביר ולהאמין בדרך, ולהאמין בעצמך. גם אם התוצאה לא נראית לעין, גם אם התוצאה היא לא מה שאתה רגע. חושב שקיבלת באותו רגע. וזה שיעור שאתה צריך ללמוד, כי זה שיעור שיחשל אותך קדימה. וזה שיעור שחישל אותי קדימה. אני רוצה לחזק ולהוסיף, התוצאה שאתה מקבל, ככה אני רואה את זה, זה מה שאתה אמור לקבל. זה אמונה. האמת. מה שקיבלת, גם אם זה לא מה שרצית, מה שקיבלת, זה התוצאה שאתה אמור לקבל. זה להאמין. חד משמעית. אני כל פעם שאני מדבר איתך, אני יותר כיף לי, ואני יותר מתחבר אליך, כמה שאנחנו כבר חברים מעבר לביזנס, ואני מתחבר אליך יותר ויותר, כי יש לנו המון במשותף. ככה אני רואה, ואני בטוח שלכל התלמידים שלך גם יש במשותף, כי הם מתחברים אליך אישית, לפני המקצועי. תמשיך. אני רוצה להתקדם הלאה. אפשר? העברתי לך משהו בוואטסאפ, אני בודק עכשיו את הסקילס שלך במחירות. עכשיו? היכולת מחירות שלו. עכשיו? העברתי לך משהו בוואטסאפ, פתח אותו, הם יראו את זה על המסך, תמכור לי את המוצר הזה. אתה רוצה שנמכור לך את המוצר הזה? בוא נראה. בוא נבדוק את היכולות שלך במחירות. אני בגדול בודק רוצה... אותי במחירות. בודק אותך במחירות.
אבל בגדול אני רוצה לבדוק אותך במחירות, ושנדבר קצת על הערך השיווקי של מה ששלחתי לך, ומה זה שיווק בעצם. שלב הבא, תן לו רגע למכור לנו את המוצר, אחרי זה אני רוצה שתשווק לנו. זה גדול, אחי. זה גדול. אחד לו משהו יפה. וואו, זה ענק. לא, הוא לא צריך, אנחנו נשים את זה על המסך. לא יודע אם יראו את זה פה, אני לא יודע, יראו, לא תנסה. יראו. שים על זה רגע. זה בגדול, למי שרק מקשיב ולא רואה מה אני רואה, זה בגדול מכונה, מכונת תספורת, שיש עליה פרצוף של ברווז, והיא נראית קצת כמו ברווז צהוב של אמבטיה עם ראש של מכונה. כאילו יש לה מכונה עיניים ופה, והגוף שלה צהוב, הראש שלה כסוף של מכונה, ויש לה שיניים, ונראה כאילו יכולה לספר אחלה. זה למי שלא רואה. אתה רוצה שאני אמכור לך את המוצר הזה? תרביץ. בכיף. תספר לי קצת על עצמך, למה אתה בכלל רוצה מכונה, אחי? צריך לסדר קצת בבית, זקן מדי פעם, אם לא מסתדר לי ללכת לספר, אם... חשוב לך לספר בבית? חשוב לי להיות יכול לסדר דברים שאני רוצה לסדר בשיער או בזקן בעצמי לפעמים. אז חשוב לך בעצם, אם אני מבין נכון, להצליח לסדר את עצמך בבית גם בלי להתעלות בספר. חד משמעית. אוקיי. נכון מאוד. מה חשוב לך כשאתה מסדר את הזקן בבית? חשוב לי שזה יהיה, אפשר להגיד, קל לתפעול, ידידותי, שאני אוכל לעשות את זה בעצמי, ובלי יותר מדי סיבוך. היה לך בעבר מכונות שעבדת איתן בבית? היה לי בעבר מכונות שעבדתי איתן בבית. חלקם לא היה קל לעבוד איתם. היום יש לך מכונה שאתה עובד איתה בבית? היום יש לי מכונה שאני עובד איתה בבית, כן. אתה מרוצה ממנה? יש משהו שאתה לא מרוצה ממנה? אין לי את כל האופציות. מדהים, אוקיי. בדרך כלל שאתה מסדר את הזקן ואת השיער, איזה סידורים אתה עושה? אתה משתמש באיזה מספרים? ב-0, בחצי, ב-1, ב-2? במספרים הנמוכים יותר, לסדר פס עם ה-0 וקצת לשייף את הזקן כדי שישב יותר טוב. אז תן לי להבין שאני מבין. בעצם חשוב לך שיהיה לה יכולת לעשות 0 חזק, כדי שיהיה לך מסגרות חדות, נכון? נכון. חשוב לך שיהיה הרבה מספרים, כדי שיהיה לך אופציה גם לשחק עם השיער, גם לשחק עם הזקן, מבחינת דירוגים וצבעים, נכון? נכון. חשוב לך שהמכונה הזאת תעמוד בציפיות שלך, ויהיה לה את כל האופציות, נכון? כן. חשוב לך שהמכונה תהיה נגישה וטובה, נכון? מעולה. היית רוצה מכונה שהיא עונה על הצרכים האלה ב-100%, טיפה יותר מהמכונה שיש לך כרגע בבית, נכון? חד משמעית. מדהים. אז במקרה יש לי מכונה כזאת, אם כבר דיברת עליה. אני רוצה גם שהיא תהיה מתאימה לילדים. מתאימה לילדים? למה? אתה מספר ילדים בבית? כן. יש לך ילדים? יש לי אחים קטנים. מדהים. איזה קצת יופי. מפחדים מהמכונות. הם מפחדים מהמכונות? קצת. איזה קטע. למה? קצת מלחיץ אותם הרעש, הצורה, החיתוך. אני מאמין. מלחיץ אותם בסיטואציה. מדהים. ומה לדעתך יעזור להם לא לפחד מהמכונה? אולי אם היא תיראה קצת יותר ידידותית? מדהים. אז תן לי להבין. אם היא הייתה מכונה שהיא טיפה פחות רועשת, הם היו פחות מפחדים, נכון? נכון. אם זאת הייתה מכונה שהיא בעצם נראית טיפה פחות מפחידה, יותר חברותית, יותר מזמינה לילדים, הם גם היו פחות מפחדים, נכון? נכון. מדהים. וחשוב לך להצליח לספר אותם בלי שהם ירתו, בלי שהם יזוזו, נכון? וחשוב לך מכונה שתצליח לעזור לך להגיע לתוצאה הזאת, נכון? גם לי. מדהים. אז במקרה... במקרה. הכינותי מראש. יש לי מכונה כזאת. ובמקרה... היא נראית כמו צעצוע נחמד ומזמין לילדים. יש לה את כל המספרים מחצי ועד 6. יכולה להגיע גם ל-0 ולעשות מסגרות חדות. ואני בטוח שילדים יעופו עליה. זה מה שאתה מחפש, נכון? קנית אותי. שימו לב, אני לא יודע אם אתם ראיתם, אתם קיבלתם פה סשן של מחירות קטלני ביותר, שהאנשי מחירות הגדולים ביותר בעולם לדעתי, לא יודעים לדייק לכם. קיבלתם פה דקה, תראו לדעתי, כדאי לכם לראות את זה שוב פעם, איך מוכרים. הדבר הראשון שירין עשה, זה שאל שאלות. לא הפסיק לשאול שאלות. וחיפש את הנקודה שכואבת ליונתן. איפה הוא יוכל לפתור לו בעיה מסוימת. אבל כדי להבין איזה בעיה המוצר שלי פותר, או התספורת שלי פותרת, או מה שזה לא יהיה, או הקורס שלי, או השיווק שלי,
אתה צריך לשאול שאלות. ירין לא הפסיק לשאול אותו שאלות עד שהוא הבין איפה הנקודה הכואבת, איפה הוא נכנס במוצר. אני אגיד לך אפילו יותר מזה. זה לא רק שאלת שאלות. הסיבה היחידה שאני שואל שאלות במחירה זה כדי להבין אם אני בכלל יכול לעזור לבן אדם. כמובן. אבל זה לא כזה מובן מאליו, כי הרבה אנשים חושבים שלמכור זה לדחוף. וחשוב לי רגע לדייק את הנקודה הזאת. הסיבה היחידה שאני שואל שאלות זה כדי להבין אם אני באמת יכול לעזור לבן אדם. אם באיזשהו שלב היית אומר לי, תקשיב, המכונה שיש לי בבית היא מספיקה, הייתי אומר לך, מדהים, אז למה אתה צריך עוד מכונה בכלל? למה אתה רוצה לקנות עוד אחת? למה אתה צריך עוד אחת? אין לי מה לעזור לך, אין לי מה להציע לך, כי מה שיש לך היום אתה מבסוט ממנו. אם היית אומר לי, תקשיב, יכול להיות שהייתי רוצה להשתדרג ולהביא משהו יותר טוב, הייתי מנסה להבין במה היית רוצה להשתדרג. והאם הוא יכול בעצם לתת לו את הפתרון. אני מדבר בהנחה שמגיע אליי בן אדם שצריך מכונת תספורת כי אין לו מכונה, או נשברה לו מכונה, או היא לא טובה והיא לא עושה היא לא נותנת לו את הצרכים שהוא בעצם צריך. ככה אני מלמד לאנשי מחירות שלי. קודם כל תבין, ברגע שבא אליי לקוח, יש המון סוגים של מכונות תספורת, לזקן, ארוך, קצר, פיניש, גילוח, כל מיני סוגים, לכל מיני סוגי שיער. קודם כל תבין מה הבן אדם רוצה, מה הוא צריך. אחרי זה תיתן לו ותתאים לו מכונה שמתאימה לצרכים שלו, אם זה ארוך יותר, אם זה קצר יותר. זה בהנחה כמובן שהבן אדם שמגיע אליי, מראש אני יודע שהוא צריך מכונה כי אין לו מכונה או היא לא טובה שלו. וכל העניין הזה בעצם מקשר אותי לנקודה שבסופו של דבר, בשיווק ובמחירות, אנחנו לא מוכרים מוצר. אני אף פעם לא מוכר מוצר, לא משנה איזה מוצר זה יהיה, אני מוכר רגש. וברגע שמבינים את הנקודה הזאת, גם השיווק יכול להיות הרבה יותר חזק, וגם המחירה עצמה צריכה להיות יותר חזקה. כי אם אני מוכר ראש למברגה בקוטר 0.5 מילימטר, הבן אדם לא בא לקנות ראש למברגה. הוא לא צריך את זה. הוא לא צריך את הראש למברגה, הוא צריך את החור על הקיר. והוא לא צריך את החור על הקיר, הוא צריך את המדף שהוא יתלה על החור, על הקיר. וגם את זה הוא לא צריך. הוא צריך את ההרגשה הטובה הזאת, שהחדר שלו עכשיו נראה יותר מסודר. או אפילו את המילה הטובה הזאת מאשתו, מהבת זוג שלו, שהוא עשה את זה לגמרי בעצמו. וזה הנקודה במחירות. אנחנו לא מוכרים מוצר, אנחנו מוכרים רגש. זה תמיד מתקשר לרגש בסוף. יש לי עוד שאלה אליך. יש כל מיני מחירים של מכונות בשוק. עזוב אותך כרגע פסיפיק. עד כמה אתה חושב שהמכונות היקרות, שוות את המחיר? סדר גודל של מכונה יקרה, בארץ גם זה לא כל כך יקר לדעתי, 600 שקל, 500-600 שקל מכונה. יש מכונות שהן יקרות גם ב-700, 800, 900. 700, 800. ב-1000 פחות יש מכונות, אבל יש גם מכונות ב-1000. עד כמה אתה חושב, אני מדבר על הסדר גודל של ה-500-600, כי מכאן מתחילות המכונות המקצועיות. עד כמה אתה חושב שזה באמת שווה את המחיר? אם אתה מדבר איתי על הסקאלה של 1000, על כל הטווח. במיוחד שיש לך מכונות מטורפות, בדברים של ה-600, ה-1000 ביחס ל-600, אני לא אדבר על מכונות ספציפית, אבל ה-1000 ביחס ל-600 לא שווה. מכונות ואני גלוי, אני פתוח, מכונות מאלי אקספרס ב-90 שקל, אמיתי אני אומר, לעולם לא יספקו את הסחורה בגימורים, בדירוגים, כמו מכונה אמיתית, איכותית. ויצא לי לעבוד עם לא כמה, עם לא אחת ולא שתיים, עם כמה מכונות, בלשון המעטה, מאלי אקספרס, בין אם זה חיקויים של מותגים כאלה ואחרים, והרבה חיקויים, שזה נראה רפליקה, אחד לאחד. זה לא משתווה למקור. הבעיה שכשאתה בתחילת הדרך אין לך נקודת השוואה, היד שלך לא מספיק מנוסת כדי להבין מה הפער בין מכונה אמיתית למכונה לא אמיתית. זה נראה אותו דבר, זה מרגיש אותו דבר, זה כמעט אותו משקל, אז כשאתה בתחילת הדרך אתה אומר זה אותו דבר, זה לא. זה לא. עובדתית. זה נראה אותו דבר, זה מרגיש אותו דבר, זה כמעט אותו משקל, זה גוזר אחרת לגמרי. ואני יכול להגיד לך שגם על הפסיפיק יש כל מיני רפליקות בשוק. עבדתי איתם, החזקתי אותם ביד, סיפרתי איתם, זה לא אותו דבר. גם לוויל של המג'יק ליפ היה מלא חיקויים במהלך השנים, שהמכונה הזאת הייתה הכי חמה בשוק. זה לא אותו דבר. זה לא גוזר אותו דבר. זה נראה אותו דבר, זה מרגיש אותו דבר, זה כמעט אותו משקל, זה לא גוזר אותו דבר. אז אם אתה שואל אותי שוב, למחיר בדרך כלל יש הצדקה בערך.
והשאלה זה לא כמה זה עולה, אלא כמה ערך זה מספק לי. ואם בזכות זה אני מקצר תספורות ב2 דקות, 3 דקות לכל תספורת, התוצאות שלי ב-20-30% יותר טובות, יותר נוח לי בעבודה ויותר כיף לי ביד. השאלה זה לא אם זה יקר או זול, השאלה אם זה שווה את זה או לא שווה את זה. זה השאלה היחידה. אני רוצה לחזק ולתת קצת, אני רוצה לתת את נקודת המבט בעצם של החנויות, של הספקים, של היבואנים. יבואנים בסופו של דבר, ספקים, חנויות של מוצרים, מוכרים מוצר כדי להתפרנס. והמחיר הוא לא סתם משחק תפקיד. מכונה שעולה מחיר מסוים לאותו סיטונאי, לאותו ספק, לאותו יבואן, הוא שם עליו את הרווח המסוים שלו ומוכר. זה בא לידי ביטוי אחר כך ללקוח. ומכונה אחרת, שאולי דומה לה, או יותר טובה, או פחות טובה, או לא חשוב מה, שעולה לו יותר, הוא שם בערך את אותו סגנון רווח באחוזים, ומוכר. כלומר, אם יש פער במחירים, בחנויות אצל הסיטונאים, זה לא סתם. כי המוצר עולה יותר זול, ואם המוצר עולה יותר זול, אז חד משמעי שהחומרים והגימורים והתוצאות בעצם הן מופחתות. אז זה העניין הזה של המכונות. ויש לנו משחק, אני נותן לך דקה על השעון. דקה? דקה על השעון. אם אתה תחרוג אני אסכים, בסדר, אני אחליק לך. אבל דקה. אני שם לו טיימר, אני לא אחליק לו. אוקיי, דקה על השעון, שבה אתה עונה על כמה שיותר שאלות. תשובה הכי זריזה, קצרה. יאללה. שוט. התחלנו את הטיימר? רגע, תשים לי מחדש, שים לי מחדש. איפוס, תגיד לי אקשן. מוכנים? כן. לענות בתשובה של מילה 2. שוט. אקשן. בין כמה הלקוח המבוגר ביותר שסיפרת? 90. אם היית צריך לעבוד בעבודה אחרת, במה היית עובד? מקעקע. אילומינטי אמיתי או לא? לא. די טוב, לאן הולכים? מה זה? די טוב? די טוב. ים. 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 השם של הבחורה הכי יפה שסיפרת. שירה. שירה. אם היה לך אפשרות לחזור בזמן, לאיזה שנה היית חוזר ולמה? 2 מילים. 2016 לפני הגיוס, כי כיף. היידה. עולם שטוח או עגול? עגול. עגול. מה הסרט הכי טוב בעולם לדעתך? לא יודע. לא יודע, עבור. עבור. מי המודל לחיקוי שלך? חוץ מעומרי? אלכס הורמוזי. אני לא ידעתי שהוא כתב את זה. באיזה ריאליטי היית משתתף? באף אחד מהם. וואלה. $1,000,000 אבל אסור לך להסתפר בעולם, לוקח? לא. איזה תספורת הכי קשה לבצע? ארוכה. מאמין בחייזרים? בטח. נחיתה על הירח אמיתי או לא? כן. האם טרנדים בשיער הם באמת חדשנות, או סתם דרך לגרום לאנשים להוציא עוד כסף? חדשנות, חד משמעית. היידה. יפה מאוד. יש לי עוד זמן? זהו, מה יש לך? תן לי עוד. אם היית נפגש עם נארוטו, מה היית אומר לו? רגע, תראו את זה בסדר שלנו. הצלחנו בול? הצלחנו 1 דקה ו5 שניות. היידה. חבר'ה, 1 היינו יכולים יותר לדעתי. כן? טוב. נכין לפעם הבאה. הייתה לך עוד שאלה על שיווק או מקצועיות, מה זה היה? כן. ככה. הספרים המובילים בשוק. מה היה הגורם המכריע? המקצועיות שלהם או השיווק שלהם? מה ההגדרה שלך לספרים המובילים בשוק? המוכרים. המוכרים. בשוק, בוא נגיד ככה. מוכרים בוא ומובילים נגיד בשני ככה. דברים שונים. לא, בוא נגיד ככה. אני אלך לכל ספר בארץ, ורוב הסיכויים שאני אשאל אותו אני אגיד לו אם הוא מכיר שם מסוים, והוא יגיד לי אני מכיר. אוקיי. מה מכריע? שיווק, מיתוג, שיווק ומיתוג כאילו ביחד, או המקצועיות? אם אתה מדבר איתי פה על... אני הולך לכל ספר ושואל אותו על הספר הזה והוא יכיר, מדובר פה רק בשיווק. אוקיי. כי זה מדובר על הכרה, אם אני מכיר אותו או לא מכיר אותו. אני יכול להגיד לך אתה תלך לספרים ואתה תשאל אותו על חלק מהספרים, אתה תשאל אותו שמות מסוימים, הוא יגיד לך שהוא מכיר גם אם הספר הזה לא בהכרח טוב. אז לא מדובר ברמה מקצועית, ואני אגלה לך סוד גם, לא בהכרח מדובר ברמה עסקית. והיחידי שמדובר עליו זה שיווק. כי אם אני מכיר אותו או לא מכיר אותו, השאלה היחידה שנשאלת זה האם הוא משווק מספיק. זה הכל. זה לא אומר עליו שהוא טוב, זה לא אומר עליו שהוא גרוע, זה רק אומר האם הוא יודע לשווק או לא, זה הכל. מקובל עליי לגמרי. ואני יכול לתת לך 1000 דוגמאות דרך אגב. תן לנו. בוא נשאל אותך שאלה. מי יותר מוכר? אבי דה ברבר או מאסטר ברבר?
מי יותר מוכר? יפה, יפה. שאלה מי יותר מוכר? לא, אני באמת שואל, מי לדעתכם יותר מוכר? לדעתי מאסטר ברבר. מאסטר ברבר. אני גם חושב שמאסטר ברבר יותר מוכר. ובואו לא נרחיב. למה? בוא נרחיב. נרחיב? בוא נרחיב. יאללה, למה נו. אתה מפחד להיכנס לפינות? בוא נרחיב. כנס לפינות. מאסטר ברבר, אם אתה שומע אני משתדל לא את זה, להיכנס לפינות, אבל... אם אתה שומע את זה, אנחנו לא פוליטיקלי תדע קורקט. שאני ברמה האישית בתור ירין, אני פחות מעריך את הדרך שלך. מאסטר ברבר. כן. אבל אני חושב שאתה עושה עבודה נפלאה בשיווק. אני לא מעריך אותך בתור ירין דרורי ברמה המקצועית בכלל. אבל אני חושב שאתה עושה עבודה מטורפת בשיווק. ואם אני שם בכף המאזניים אבי דה ברבר או מאסטר ברבר, אבי לוקח בעיניי בתור ירין. יכול להיות שבן אדם אחר לא יסכים עם זה. בעיניי, אני חושב שבתחרות הורדת ידיים, אבי דה ברבר לוקח משמעותית. האם הוא באותה רמת הכרה? לא. אבל אני חושב שהוא ברמה המקצועית פי 10. ואני מבטיח שיש פה חבר'ה ששומעים כרגע את הפודקאסט הזה, והם יודעים איזה מאסטר ברבר, ואין להם מושג מי זה אבי. ואבי בעיניי ספר מטורף. הבנתי. אז מי יותר טוב? מי יותר טוב? אני אתן חזרת שער. לי בשאלה מצוינת. מי יותר מוכר? כנראה שמאסטר ברבר. כלומר, התשובה לשאלה בעצם הייתה שילוב בין השניים. זה שילוב של שיווק ומקצועיות. רצינו לשאול את השאלה הזאת בצורה שונה, וניסחתי אותה בכוונה, אמרתי לו, תשאל את ירין את השאלה מכאן ולא מכאן, כדי שאתה תיתן ותמחיש לקהל באותנטיות מלאה, שצריך לשלב בין השניים. חייב לשלב בין השניים. כלומר, לשיווק יש משמעות מאוד מאוד גדולה בהכרה, כדי שיכירו אתכם, ומקצועיות לא פחות חשוב, צריך לשלב מוצר איכותי עם שיווק איכותי. זה שילוב של שניהם, ואז השמיים הם הגבול. אני אעשה רגע סדר, כי אני לא מרגיש שאני לפחות מדבר על זה מספיק. ספרים, לא משנה אם הם בתחילת הדרך, או כבר מתקדמים, זה לא משנה. הם מתייחסים לשיווק כמשהו שצריך לעשות על הדרך. אז על הדרך הם מצלמים סטורי, על הדרך הם מצלמים סרטונים, הם עושים את זה על הדרך. אני אטען שמי שעושה את זה על הדרך הוא טיפש. טיפש. מוחלט. הוא לא מבין. מחזק. זה חלק מהעבודה. זה חלק מהעבודה. אני צועק את זה למצלמה, זה חלק מהעבודה. אני לא מסכים שזה חלק מהעבודה. רגע, לדעתי. רגע, אני אומר, ואני רוצה רגע בכוונה להישאר בפוקוס. אם אתה יודע להקדיש זמן לתספורות ביומן שלך, תדע גם להקדיש זמן לשיווק ביומן שלך. תעצור את היום שלך לשעה וחצי, שעתיים, כדי לייצר סרטונים, לייצר תוכן. ואם זה אומר לקום מוקדם יותר או לסיים מאוחר יותר, זה מספיק חשוב כדי שתעשה את זה. והלוואי, הלוואי שהמסר הזה יעבור למי ששומע את מה שאני אומר כרגע, הלוואי. ואני יודע ש98% מהאנשים שהולכים לשמוע אותי אומר את זה לא יעשו כלום. הם לא יקדישו זמן להבין איך לשווק, לעשות שיווק, לצלם סרטונים, הם לא יעשו כלום. אני מדבר לשתיים שכן. אלה שכן יעשו. אני מדבר לשתיים שכן. והשתיים שכן, אל תעשו את זה. תעשו את זה בחוכמה, תעשו את זה בתבונה, תעשו את זה בהיגיון, תעשו את זה באינטליגנציה. תחקרו מה עובד, תחקרו למה זה עובד. ויותר מהכל תעשו את זה בכמות גבוהה. כי כמות תיתן לכם מספרים, היא תיתן לכם נתונים. היא תעזור לכם לנתח מה עובד יותר ומה עובד פחות. זהו, סליחה. הייתי חייב רגע לצעוק את זה החוצה. אז לא, אתה אמרת שזה חלק מהעבודה. אני לא חושב שזה חלק מהעבודה, אני חושב שזה עיקר העבודה. כי אם לא מכירים אותך, איך תמכור את המוצר שלך לאנשים שלא מכירים אותך? איך הם יגיעו אליך? אני אגיד שזה עיקר העבודה. כי אם יש לך מוצר מסוים, בין אם זה תספורת, בין אם זה מוצר, בין אם זה קורס, בין אם זה משהו שאתה רוצה למכור הלאה. אם לא יכירו אותך, איך תוציא את המוצר החוצה? איך תמכור את המוצר החוצה? איך בן אדם ידע שאתה קיים? זה לדעתי עיקר העבודה, עיקר הפוקוס, בעיקר בהתחלה של העסק, בעיקר בהתחלה, בתחילת הדרך. לאחר מכן צוברים לקוחות, ויש לקוחות חוזרים, ויש פה לאוזן, אבל בהתחלה אתה חייב לתת פוקוס על שיווק, בעיקר העבודה. אני רוצה לעבור אלינו סטורי. אמרנו לעוקבים שאנחנו הולכים לשבת איתך. יש לנו כמה שאלות מהקהל. בוא תענה לנו עליהם. לא חייב יותר מדי, בקצרה.
מה 3 הדברים שהכי עזרו לך להצליח? למתוח את עצמי לקצה, לא להסתפק במועט, וללמוד מאנשים שאני מעריך. יש פה שאלה, האם תמיד היה לו את האופי הקר רוח והביטחון, או שהוא בנה את זה עם השנים? בנייה. נקודה. נקודה. שאלה יפה. יפה מאוד. רק שהוא אח יקר והמורה מספר 1. זה לא שאלה, אבל הייתי חייב להגיד. מי עושה לו את ההגרלות? בחור בשם ניר סבא. אחלה סבי. יפה מאוד. דרך אגב, הוא עשה לנו גם את מספיק. ההגרלות. נראה לי זה מספיק לנו. אתם רוצים לסכם? ירין דרורי. רגע, אם כבר אנחנו מסכמים, שנייה לפני שעליתי פה לפודקאסט, העליתי שאלות תשובות. רוצה לענות על איזה 3 שאלות שנשאלו פה הכי הרבה. הייתה לך שאלה אלינו? יש לך שאלות אלינו? כן. כן. חד משמעית. יש לנו? לא, אין פה קליטה. אין לי פה קליטה. שאלה אליכם. שוט. בוא נדבר קצת כסף. מה, לא? לא נדבר קצת כסף? דבר חופשי. יש כמה לי אתה עושה שתי שאלות. בחודש? 2 שאלות. סתם. האם ספקים של מוצרים ברחבי הארץ, ויש גדלים שונים, כי זה לא שאלה חדה ומוחלטת, האם ספקים של מוצרים ברחבי הארץ מתפרנסים בכבוד? יותר מספרים. יש ויש. בוא ניקח את החותך הממוצע. הממוצע לדעתי הוא שווה. ספר שעובד טוב, מרוויח כמו ספק שעובד טוב. כמובן שיש כאלה שבווליומים הרבה יותר גבוהים, יש כאלה עם סוכני מחירות, אין לזה סוף. בסופו של דבר, מספרים למספר אין סוף. אפשר להגיע שמיים עם הגבול. יש המון ספרים שצורכים מוצרים. אבל ספר שעובד טוב, בממוצע, מרוויח כמו סיטונאי בממוצע. ואני מכיר את המספרים משני הכיוונים. מה לגבי יבואנים? יבואנים זה שונה ותלוי. תסביר. זה שונה ותלוי באיזה מותג אתה מביא, והאם המוצר והשיווק שלך באמת שווים את זה. האם המוצר שלך איכותי, והאם השיווק שלך איכותי. וגם שם עם הגבול. מה השאיפה שלכם לעוד 5 שנים? אהבתי ששאלת 5. זה כאילו... אני לא יודע אם 5 שנים, אני לא יודע אם 6 שנים, אני לא יודע אם 7 שנים, אני לא יודע אם 2 ו3. השאיפה שלנו באושייר, לקחת את מותגי הבית שלנו, פסיפיק, קאמל, שאר המוצרים, שאר אתה יודע, אני הלנים. עם קאמל על השיער, שתדע. אתה עם קאמל וואלה. על השיער. מה מהם? הקרם. הקרם. קאמל זה נדיר, גם בעצם, פסיפיק זה מותג מכונות תספורת וגילוח, בעצם כל האלקטרוניקה, וקאמל זה מוצרי תכשירי שיער, כמו חמרים, וקסים, קרמים וכו'. השאיפה שלנו היא לפרוץ ולמכור אותם בעולם. להיות מותג בינלאומי, כמו וול, כמו פנסוניק, כמו אנדיס. זה החזון שלי, זה המטרה שלי מאז שהקמתי את העסק. רק לשם אני מסתכל. כמה קשה זה בעיניך? אני לא יודע אם הצופים או אתם או כל מי שישמע את זה ויראה את זה יבין בכלל מה הקושי, איפה הוא נמצא. הקושי הוא, הדרגת קושי היא, אם זה מ-1 מ-100, 110. הדרגת קושי קשה מאוד, קשה מאוד. זה ללמוד על שווקים חדשים, זה לשווק את עצמך במקומות אחרים, זה תפעול, לוגיסטיקה, שינוע. זה למכור לאבטר חדש שאתה לא מכיר. זה לא מגרש הבית של ישראל. שאני מכיר את הישראלים, למדתי איך למכור לישראלים, אני יודע איך למכור לישראלים. אני יודע מה עובד, אני יודע מה טוב. בעולם זה שונה לחלוטין, זה תחום אחר לגמרי, והקושי הוא עצום, וזה רק יותר ויותר ויותר מדליק אותי לעמוד ביד. כל המותג הזה, כל החברה הזו שקמה בעצם זה תשוקה שלנו.
זה כיף שלנו, כיף לנו לעשות את זה. זה ככה לכיוון היבואנים, מספרים, ואיפה אנחנו רואים את עצמנו בעתיד. ואני רוצה לסכם במסר אחד לצופים. והמסר הזה, באופן די מצחיק. הוא לא משנה, באמת אני אומר, הוא לא משנה באיזה תחום אתה. אבל אם יש 3 דברים שיעזרו לך להיות מה-10% הכי מוצלחים בפער בתחום שלך, אני חוזר, אם יש 3 דברים בלבד שיעזרו לך להיות מה-10% הכי מוצלחים בתחום שלך, הם 1, תעמוד בזמנים, 2, באמת תשתדל, לא בכאילו, באמת אשכרה תשתדל, ו3, תעמוד בהבטחות שהבטחת. אם תעשה את 3 הדברים האלה, אתה תהיה יותר טוב מ-90% מהשוק. ו3 הדברים האלה, למי שכבר עושה אותם, הם נשמעים בסיסיים. לעמוד בזמנים, אשכרה להשתדל, ולעמוד במילה שלך כלפי הלקוח. אבל גם כלפי נשמע עצמך. מובן מאליו, אבל אני נשבע, בלי להגזים, שרוב הספרים מאחרים בתורים ובזמנים. אני נשבע שרוב הזמן לא נותנים את 100% שלהם. נותנים 90, 80, 70, וב-30%, 20%, 10% שנותרים, הם מעגלים פינות, מחפפים, בורחים, זורמים. ובטוח לא עומדים בהבטחות שלהם כלפי הלקוח. אבל מי שכן יעשה את 3 הדברים הבסיסיים האלה, יש לו יתרון תחרותי, וזה באמת מצחיק אותי, כי זה אשכרה 3 דברים מאוד בסיסיים, שאם בן אדם עושה אותם, הוא מנצח את רוב השוק, וזה לא כי כל השוק מטורף וגון, זה כי רוב האנשים באמת, בלי להגזים, פשוט לא עושים את זה. לא עושים את המובן מאליו. לא עושים את זה. אני נשבע. גם לגבי ספקים אתה מדבר? לגבי כולם, זה בכל תחום, אני נשבע. לגבי כל תחום. על אחת כמה וכמה. לא, אני יודע, אני רציתי שתגיד את זה לצופים. על אחת כמה וכמה. וזה בכל תחום, תבדקו אותי. סכם לנו. יפה מאוד. אז מה אתם חושבים שהנקודות הכי חזקות שהיו פה בפרק הזה? תתחיל. אני אתן נקודה אחת. אני חושב שעניין הקשיים, שכל בן אדם בדרך להצלחה, או בדרך לשאיפה שהוא מנסה להשיג, צריך לעבור, ולא רק צריך לעבור, גם אם הוא לא רוצה לעבור, גם אם הוא מנסה להימנע מזה, הוא לא יצליח, יהיה רגעים קשים, וצריך לדעת שזה חלק מהדרך, אתה לגמרי נהיה יותר חזק, וממשיך בדרך שלך, הרבה יותר מוכוון מטרה. מה אתם חושבים? אני אתן נקודה מאוד חזקה שאני הרגשתי אותה פה באנרגיות שלנו. חזון. חזון וכיוון לעתיד. חזון, לדעתי יש לנו חזון משותף, וזה באמת להעלות את הברבר הישראלי על המפה העולמית. שזה משהו שלא קרה, ואנחנו נשמח לעמוד מאחוריו, וזה מה שאנחנו רוצים, ולשם אנחנו מכוונים, ולדעתי זה מטרה עליונה, שבשבילה ולשמה התכנסנו. יש לך נקודה? הנקודה שאני הייתי רוצה להעביר, וזה נוגע לכל מי שצופה פה ולא משנה באיזה רמה, יש מחיר שצריך לשלם. המחיר שצריך לשלם, ברוב המקרים, הוא לא כסף. כסף זה הדבר שהכי קל לשלם בתור מחיר. הדבר שהכי קשה זה הקרבה. וזה יכול להיות הקרבה בהרבה רובדים בחיים. זה יכול להיות הקרבה של חברים, משפחה, זמן פנוי, יציאות. אבל כשאנחנו מדברים על אשכרה להשתדל, על לתת את 100%, זה הקרבה בדיוק באזורים שלא בא לנו להקריב. אז אם אני צריך לסכם, הייתי אומר,
שצריך להכיר את המחיר שצריך לשלם, והוא לא כסף. אז חברים יקרים, אנחנו היינו פסיפיק פודקאסט ביחד עם ירין דרורי. אל תשכחו לעשות סאב, לייק, לשתף אם אהבתם, ואם לא אהבתם, לא אכפת לי. תגיבו לנו למטה רגע משבר שהיה לכם בחיים, בעבודה, בדרך להגשים את המטרות שלכם, איך התגברתם עליו, והתגובה הכי מרגשת שהכי תיגע בנו, אנחנו השופטים, תזכה במכונת תספורת חדשה של חברת פסיפיק במתנה. כמובן חייבים להיות עוקבים, לייק, סאב, הכל. תודה רבה חברים. ירין דרורי, תודה רבה. תודה רבה, לכם. אנחנו זמינים באפל פודקאסט, ספוטיפיי, יוטיוב. יש עוד משהו שלא אפל כיסיתי? פיי. אפל פיי. סגור.